יו, ready set let's go. אם אני בפנים בדוק שכולם יבואו. אנשים בשוק על איך שהיא דופקת שואו. בכל מקום ניתן בראש מפאקינג שמפו. So, זה ירים אותם גבוה. באו מרחוק רוצים לשמוע קצת מנוע. אל תבוא לי רק כי אני לא רוצה לפגוע. עוד לא חיממתי את המנוע. אני לא רוצה לשאול מאיפה הם יודעים שהיא צריכה עוד לגדול. לא, היא עוד לא משופשפת, נשומעים על הכל. תן לה כמה חודשים והיא בטוח תיפול. עוד ילדה קטנה תגיד לי מה היא כבר יודעת שהכל עובר ליד, אני לא רואה ולא שומעת. אם זה עסק טוב אני לא זאתי שטובעת. אני לא בובה על חוט, אני זאתי שקובעת. כולי משוגעת, זה מה יש, יצאתי ככה מגלגלת 1000 חרוזים בתוך הלאפה. בדוק שאתה לא תבין מאיזה כיוון תקבל את הכאפה. טיפה לחריף, דופקת ביס ואני עפה. אמרו היא רבע עוף, היא קראה לי בלוף. דופקת עוד אגרוף לאור הטוף. לא, אני לא עד הסוף, אבל מה ביתה קדימה. נגיש את זה טעים וזה ירים להם טעים עם אמא. כולם באוויר, אז קח אחד ותעביר. לראות אותם מבסוטים או להקל לזה מחיר. תתן לי לסובב את כל העיר. לא רוצה שום תהילה, כן אני רק רוצה לשיר. יצאתי מהפה את כל השיטפון. אוכלת כמו קרסון את כל הנטולות פסון. קובעת את הטון אף פעם בלי לדפוק חשבון.